פרק זין. ויאמר אלישע, שמעו דבר אדוני. כה אמר אדוני, כעת מחר שאה סולת בשקל, ושתיים שעורים בשקל בשער שומרון. ויען השליש אשר למלך נשען על ידו את איש האלוהים ויאמר, הנה אדוני עושה ארובות בשמיים, היהיה הדבר הזה? ויאמר, הנך רואה בעיניך ומשם לא תאכל. וארבעה אנשים היו מצורעים פתח השער, ויאמרו איש אל רעהו, מה אנחנו יושבים פה עד מתנו? אם אמרנו נבוא העיר והרעב בעיר ומתנו שם, ואם ישבנו פה ומתנו, ועתה לכו ונפלה אל מחנה ארם, אם יחיונו נחיה, ואם ימיתונו ומתנו. ויקומו בנשף לבוא אל מחנה ארם, ויבואו עד קצה מחנה ארם, והנה אין שם איש. ואדוני השמיע את מחנה ארם, כל רכב, כל סוס, כל חיל גדול. ויאמרו איש אל אחיו, הנה שכר עלינו מלך ישראל את מלכי החיטים ואת מלכי מצרים לבוא עלינו. ויקומו, וינוסו בנשף, ויעזבו את אוהליהם ואת סוסיהם ואת חמוריהם המחנה כאשר היא, וינוסו אל נפשם. ויבואו המצורעים האלה עד קצה המחנה, ויבואו אל אוהל אחד, ויאכלו וישתו, ויישאו משם כסף וזהב ובגדים, וילכו ויתמינו, וישובו ויבואו אל אוהל אחר, ויישאו משם, וילכו ויתמינו. ויאמרו איש אל רעהו, לא כן אנחנו עושים? היום הזה יום בשורהו, ואנחנו מחשים, וחיכינו עד אור הבוקר, ומצאנו עוון, ועתה לכו ונבואה, ונגידה בית המלך. ויבואו ויקראו אל שוער העיר, ויגידו להם לאמור, באנו אל מחנה ארם, והנה אין שם איש וכל אדם, כי אם הסוס אסור, והחמור אסור, ואוהלים כאשר המה. ויקרא השוערים, ויגידו בית המלך פנימה. ויקום המלך לילה, ויאמר אל עבדיו, אגידה נא לכם את אשר עשו לנו ארם, ידעו כי רעבים אנחנו, ויצאו מן המחנה להיחווה בשדה לאמור. כי יצאו מן העיר ונתפסם חיים, ואל העיר נבוא. ויען אחד מעבדיו ויאמר, ויקחו נא חמישה מן הסוסים הנשארים אשר נשארו בה, הנם ככל המון ישראל אשר נשארו בה, הנם ככל המון ישראל אשר תמו ונשלחה ונראה. ויקחו שני רכב סוסים, וישלח המלך אחרי מחנה ארם לאמור, לכו וראו. וילכו אחריהם עד הירדן, והנה כל הדרך מלאה בגדים וכלים, אשר השליחו ארם בחופזם, וישובו המלאכים ויגידו למלך. ויצא העם, ויבוזו את מחנה ארם, ויהי שאה סולת בשקל, ושתיים שעורים בשקל, כדבר אדוני. והמלך הפקיד את השליש
אשר נשען על ידו על השער, וירמסוהו העם בשער וימות. כאשר דיבר איש האלוהים, אשר דיבר ברדת המלך אליו. ויהי כדבר איש האלוהים אל המלך לאמור, שתיים שעורים בשקל ושאה סולת בשקל יהיה כעת מחר בשער שומרון. ויען השליש את איש האלוהים ויאמר, והנה אדוני עושה ארובות בשמיים, היהיה כדבר הזה? ויאמר, הנך רואה בעיניך, ומשם לא תאכל. ויהי לו כן, וירמסו אותו העם בשער וימות.